אלה ברכב, ואלה בסוסים, ואנחנו, בשם הדברים להזכיר, הם הקרעו אל הפעלו, ואנחנו קמנו, קמנו בנית עודה, זה עם ישראל, זה אנחנו, אותי, זה הכוח, היו הגויים פחדים איתנו פחד מוות, מתי? אנחנו עוסקים בתורה. הכל כל יעקב, אין הידיים את עשיו, והיה כאשר תרידו פרקתאו לו מעל צוואריך, דע לך כשאחז ושלום אומר ליצחק לעשיו, שעם ישראל יורדים בתורה, אתה תשלוט בהם. והגויים יודעים את זה היטב, תדעו לכם, יודעים את זה היטב, הם יודעים את זה מצוין. הם יודעים מצוין, הם יודעים בדיוק מה זה עם ישראל. כשזה לא פחדים מאיתנו היום, כי הם יודעים שלא עוסקים בתורה, שאנשים עושים עבירות בר מינן, הם לא פחדים מאיתנו. תראו לכם, גוי רואים, יהודים עושים בתורה, הוא רועד. גויים פוחדים מתלמידי חכמים. גויים פחדים מגדולי תורה. תדעו לכם, בכל הדורות, היו רועדים, היו רואים גדול תורה. רועדים! עד הסידי, היום נשקים את הרגליים. במצרים, הקבר של רבי יעקב אבו חציר, אתם יודעים איזה שמירה עושים שם המצרים? אתם לא תופסים בכלל. כל מקום שיש קבר של קדוש שלנו, הם רועדים. תראו, קברם של אבות בחברון, הרבי שורא, זה טוב, זרו אותם שהם אומרים שזה אבא שלהם וסבא שלהם, בסדר, נכון? הם יצאו מישמעאל. היה פה פעם ערבי, חדבת פה, ריצף את הבית מדרש הזה. אז הוא מדבר איתי כאילו על התורה. אז הוא אומר, אתה יודע שאברהם אבינו הלך להקריב את ישמעאל לעולה, מה? מי הלך להקריב? את ישמעאל? אמרתי, חבל לא הקריב אותו. זה באמת חבל שלא הקריב, זה באמת ברכה לבטלה. אני אגיד, אתה משוגע, איזה ישמעאל, יצחק. לא, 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 את ישמעאל. בסדר. אתם מבינים? זה אומר, בסדר, כל אחד, בעל הבית, לוקחים את התורה וכל אחד לוקח אותה לכיוון שלו. מה אתה מבלבל את המוח? אין לאן לברוח מהאמת. ליצנים יש. ליצנים לא יגברו אף פעם. יהיו דמים. השאלה מי אתה? כמה אתה חכם ללכת אחרי האמת, וכמה אתה חכם לדעת לסנן, ולדעת לא לתת לאוזנם שלך לשמוע את הליצנים האלה.